אנחנו מתחילים. ניר עוד שנייה מגיע. אור חנה. אסור לגעת בי. עוד שנייה. עוד שנייה. חכה שם. חנן, אשתך בהיריון? כן, אבל אל תשאלו אותי, אז קיבלתי הודעת נאצה. ברור. אסור היה לנו לספר עדיין. לא יכולת להתאפק. מה, התרגשות? לא עצרתי את עצמי. איזה התרגשות. נו, על החגיגה. טוב, אפשר להתחיל. עשו באמת, רק שרואים בטן. טוב. בבקשה. זה היה נראה כאילו בהתחלה באמת איזשהו רבע שעה 20 דקות, הכל קצת... כן. ועכשיו המקדם שדקת חתכתם, אבל גם הסיום של המחלטה שתונה, ובעיקר המחלטה מפרטית שנייה, ובאמת של המחלטית שנייה. כן, הייתה לנו בעיה במחצית, ב-15 דקות הראשונות, גם שילמנו על זה ביוקר עם גול. העמידה של השלישיית מרכז שדה שלנו הייתה שגויה, לא עשו את מה שהם עשו אחר כך, ולא הפעלנו לחץ על המובילי כדור של באר שבע, ולכן הם הגיעו למצב הזה. ובאמת אחרי שעשינו את התיקון הזה תוך כדי משחק, הקבוצה חזרה לשחק את הכדורגל שלה, לוחץ, משחק מעבר מצוין. אני חושב שהיו לנו גם במחצית הראשונה מספיק הזדמנויות להשוות. הפס האחרון, ההחלטה האחרונה לא הייתה טובה, אבל אני מאוד מאוד שמח על מה שראיתי היום, ושוב מקווים להמשיך ככה. אז ניר, 5 מחזורים באמת ללא הפסד, זה מרשים מאוד לקבוצה שדשדשה בתחתית כל השנים. זו הסיבה לחגיגות בתוצאת תיקו? זהו, אני חייב להעביר את הנקודה הזאת, כי דיברנו על זה גם בחדר הלבשה. אנחנו יודעים שאנחנו אחרי שתי תוצאות תיקו, אבל שתי תוצאות תיקו במשחקים אולי הכי קשים שיש השנה בליגה, וכשקבוצה מראה אופי ונהנית ממה שהיא עושה ומהמחויבות שלה, אז אני מאוד שמח שאנחנו חוגגים את זה, כי זה מראה שטוב לנו, ואנחנו נהנים להילחם, ואנחנו נהנים להיות קבוצה חזקה. זה לא תמיד צריך לחגוג תוצאה, לפעמים אפשר לחגוג תקופה, אווירה, איך שאנחנו מרגישים, וזה כיף גדול, אני לא רואה בזה פסול. ניר, אנחנו רואים באמת שהמאפיין אולי הכי בולט בקבוצה זה רוח הלחימה השנה. מה אתה אומר לשחקנים, איך אתה מביא את זה לידי ביטוי? אני לא יכול לגלות סודות מקצועיים, אבל זה הם אחראים על זה. אני רק, אנחנו כמועדון מתווים השנה איזושהי דרך אחרת בהתנהלות בכלל, והשחקנים מוצאים את זה לפועל, הרי בלעדיהם זה לא יקרה. ולפעמים כשאנחנו שוכחים אנחנו מקבלים בראש וסופגים שערים, וכשאנחנו שוכחים להיות מחויבים, אבל בסך הכל, בתוצאה הסופית, אני מאוד מאוד שמח על השחקנים ועל הקבוצה, איך שהיא נראית, איך שהיא מתפקדת, איך שהיא תשוקתית מאוד בגישה שלה, וזה כיף גדול. עדן בבית חולים, כנראה שהיא יעשה תפרים, ואולי איזושהי בדיקה, אולי CT, אולי MRI, כי הוא חטף מכה חזקה בראש. אני מקווה מאוד שההחלטה לשרוק פאול במקרה הזה נגדו היא החלטה נכונה, אני לא ראיתי את זה. לטעמי לא הייתה שם שום עבירה של עדן, וחבל, כי אני לא ראיתי שחקן שעובר עבירה ונפצע בצורה כל כך קשה. אבל אני מאחל לו מפה שאנחנו צריכים אותו, שיעברי כמה שיותר מהר. קבלו דיווחים בהמשך. אתה יודע, ניר, אתה מכניס בשחקנים את הווינריות של ניר קלינגר השחקן. אנחנו רואים את זה גם במחויבות שלהם על המגרש, גם בחילופים שלך, לא בהכרח רק היום, אתה מכניס חלוץ בחלוץ, קשר בקשר התקפי. אתה לא, להבדיל מעונות קודמות, אתה לא מחפש לשמור על התיק או להסתגר? אני עובד עם מה שיש לי, ויש לי שחקנים מחויבים, ויש לי שחקנים שאני סומך עליהם, וכיף לי להיות איתם, וככה אני עובד. לא תמיד יש לך את הכלים לעשות דברים וחילופים כאלה. אני חושב שהשחקנים שלי השנה באמת מורכבים יש להם את האופי הזה, זה לא האופי שלי, זה אופי שלהם, והם מביאים את זה, וזה רק לזכותם. אני באמת יכול ללחוץ עליהם, ויכול קצת לפעמים לתפוס את חנן ככה בעורף, לנער אותו קצת, אבל
כשהוא רץ כמו שהוא רץ, אז ככה זה נראה. אם אתה מדבר כבר על... אני שי מידיעות אחרונות פסקת הפועל באר שבע. שי מולס. שאתה מכיר אותי מבאר שבע. אתם רצתם 7 קילומטר יותר מהפועל באר שבע, גם ברק בחר התייחס לזה ברן בטלוויזיה בסיום המשחק, הוא אמר שזה נתון שמעיד על זה שלא הגיע להפועל חיפה להפסיד. מה זה אומר בעצם, שאתם רציתם יותר מהפועל באר שבע? מי שרץ יותר בעצם רוצה יותר. אנחנו רצים לדעתי הכי הרבה בליגה, וזה חלק מהסוד שלנו, ואני מקווה שנמשיך לעשות את זה. כל הנתונים, אנחנו אוספים את הנתונים, אנחנו... מה שצריך לעשות מבחינת טכנולוגית אנחנו עושים. הנתונים שלנו מראים שאנחנו באמת רצים אולי מקום ראשון או שני בליגה בקילומטראז', בפעולות לחימה אנחנו גם די גבוה. אלו מרכיבים שעושים את הקבוצה כמו שהיא. אני חושב שאנחנו יכולנו להוציא יותר בשני המשחקים האלה, אם לא היו לנו דקות לא הכי מאורגנות הגנתית. אבל גם זה קורה. אני חייב להגיד מילה על הפועל באר שבע, אני חושב שהיא קבוצה באמת יוצאת מן הכלל, כלים מתקפיים, מניעים את הכדור מהר. אני חושב שראיתי את המשחק שלהם עם בני יהודה, והם באמת יוכלו לנצח בתוצאה הרבה יותר גבוהה, והיום אני ראיתי קצת את אחרת, את אלונה ואת אלי קצת שפופים. אני חושב שיש להם קבוצה מצוינת, ו... ואני מאחל להם הצלחה ביום חמישי בליגה האירופית. שלום, קודם כל, הסתכלת על חזרת סוף משחק? לא, אני לא יודע, בן. עכשיו אתה יודע, בעקבות המצב הזה, אתה שואף טיפה יותר גבוה ממה שחשבת בתחילת שנה? עוד לא, עוד לא. אנחנו עוד צריכים להישאר צנועים עדיין ולהמשיך לראות שאנחנו מבססים את הדברים שדיברנו כאן. תכף חנן גם מתייחס לזה, מה שהם מרגישים, השחקנים. זה עוד לא להציב מטרות, אנחנו צריכים עוד לבסס את הרוע הזה ואת החוזק המנטלי הזה שיש בנו. אני מזכיר שוב, גם השחקנים יודעים, אנחנו אחרי שתי תוצאות תיקו, זאת אומרת שני משחקים כבר לא ניצחנו, אז הכל באיזונים. ועוד משהו, לפי הנתונים של המנהלת, רוסלן ורסקי, 12.7, שזה הכי הרבה עונה בליגה. הוא גם הכי הרבה. כן. מה? מה עשית? לא, לא יודע, אני חושב שגם, אגב, גם חנן וגם רסמוס סויסטד הם בשלישייה, נדמה לי בטופ 4 של שחקנים שעובדים ורצים על המגרש. לגבי ברסקי, אני אמרתי בשבוע שעבר, לפני שבועיים פה, תנו לו שקט, תנו לו לעבוד, הוא מתפתח להיות שחקן מצוין, אבל הוא עוד צריך... הוא צריך לשפר עוד הרבה דברים. אני שמח שהוא איתנו, כמו שאני שמח שכולם איתנו, כל שאר השחקנים. כן, בוא נתחיל להתקדם עם חנן. כן, לי שאלה באמת לחנן, בהמשך לשאלה של איציק. אלון תורג'מן אמר השבוע שכרגע אתם לא מסתכלים על מטרות כאלה ואחרות, אלא באמת לשחק כדורגל יפה ושמח. איך אתה בתור קפטן הקבוצה? האם אתה כן רואה דברים יותר אחרים? לא, אני יכול להגיד בדיוק את מה שאלון אומר, אנחנו נהנים מהדרך, אנחנו נהנים שהשבוע שלנו נראה כמו שהוא נראה בחמישה שבועות האחרונים. אני שמח שהקבוצה עוד לא הפסידה, גילינו המון אופי בשני המשחקים האחרונים. לא חושב שצריך לדבר עדיין על מטרות, אני חושב שצריכים ללחוץ על הגז ו... ככה לשחות כמה שאפשר את עצמנו ולהשתפר ולעשות, ואפשר לעשות באמת עונה יפה העונה. אתה יודע חנן, עמד איזה איש אוהד מבוגר ליד עמדת השידור, ואחרי השער שלך הוא צעק לבן דור ולחבר'ה, ממנדונה, ממנדונה, אתה יודע, מן הסתם הוא התכוון לאבא ברוך, והשאלה שלי... למה לאבא? ברוך הוא הגדול מכולם. לסרט הקפטן. סרט הקפטן, עד כמה נתן לך, שאלנו את עדן פעם שעברה, ועד כמה נתן לך את הרגשה של המחויבות יותר, יתר מחויבות. כן, הסרט מאוד מוסיף אנרגיות, מאוד מוסיף אחריות, מחויבות, כל הדברים האלה נכונים. אבל גם אם הסרט לא היה עליי, אני כבר בגיל שאני צריך להביא את זה מהניסיון שלי. זה לא משנה אם הסרט עליי או לא. התייחסתם לזה ששחקנים רצים מספרים כאלה ואחרים, אני יודע שאני ועדן ואלון, אנחנו יכולים עוד לרוץ יותר ועוד להשקיע יותר מאמץ, ואנחנו ניכנס לכושר יותר וזה יראה עוד יותר טוב. שלמה, רגע, לא, שלמה,
הכל טוב, הכל. רציתי לשאול את זה את ניר, אבל אני אשאל אותך, אנחנו רואים בקיץ האחרון בכלל, בשנתיים האחרונות, הרבה מאוד שחקנים שהוא אחרי חצי עונה טובה, נמכרים פה בסכומים שלא היו, ודווקא אתה אחרי עונה באמת מדהימה, עונה שעברה, לא עברת לקבוצה גדולה. איך אתה מסביר את זה? וגם אם בלב התחלטת שאם אתה לא עברת לקבוצה גדולה, תעשה את הפועל חיפה שנה קבוצה גדולה. קודם כל, התייחסתי לזה מספיק בתחילת השנה, וכל פעם אני מתייחס לזה שאני לא עובר, אז זה מה שקורה. כשאני נשאר במקום, אני נותן לו את כל כולי, בטח שזה הבית שלי, לעשות את הפועל חיפה קבוצה גדולה, אז עוד נצטרך להוכיח ולעשות הרבה מאוד בשביל זה. שאלה אחרונה, איציק, לא, לא, חבר'ה, בואו, בואו. לא, גם ברק מחכה, לא נעים. כן, חבר'ה. שאלה, קודם כל, אחד מגבי העניין של החוזה שלך. אתה דיברת על הבית, מה קורה, למה אתה לא חותם, למה לא מענקים את החוזה? כי באמת אתה מוכיח את עצמך, גם מביא מספרים. ושתיים, אני אשאל אותך משהו על החגיגה אחרי הגול, לא על מה שדיברת בהתחלה. היית מאוד מאופק אחרי שהקדם. לשאלתך הראשונה... יהיה בסדר. לא לדאוג. כן, קיבלתי הודעה כועסת. עזוב, לשאלה השנייה, כן, כי אתה יודע, אני לא כובש במשחקים האחרונים ולא כבשתי בגביעת אוטו, וזה מאוד חסר לי, ובלילה הזה אני חולם על זה וזה מטריד אותי, אבל הגעתי למצב שאני אומר שאני צריך לבוא, לתת את כל כולי, וזה הבונוס יבוא, וזה מה שהיה היום, וכנראה שככה אני צריך לחשוב. לסיום, חבר'ה, לסיום, לא, לא, נו, חבר'ה, אי אפשר, אנחנו עומדים פה ומחכים. זרי, זרי, זה לא חיים שכאלה, קדימה. שאלה רק גם לניר וגם לחנן. אתם רצים יותר, נלחמים יותר, נותנים יותר, הסגל קצר, מה נחכה לנו בהמשך? אנחנו מקווים שעד ינואר, שזה עוד 9 משחקים, אני לא טועה, אנחנו, יש לנו סגל מספיק טוב שירוץ, אולי פה ושם נחשוב על איזה עיבוי, אבל לא מעבר לזה, אני סומך מאוד על השחקנים, ובינואר נראה מה מצבנו ונקבל החלטות. תגובל בבקשה, קצר, החלטה קצרה, לגבי הביתה החופשית, בדרך כלל עדן היה לוקח את הביתות, זה היה רחוק לא מדי. עדן בית מקרוב, אני בית מטר רחוק. ונגד באר שבע... שלישי מאותו מרחק. תודה, שבוע טוב וגמר חתימה טובה. תודה לכולם. שי, מה קורה? היי, לא אמרת שזה אתה. עכשיו שצחת את עצמך, אני יודעת. אני מספט פה. קר יותר פה או בבאר שבע? ברק עלה?